היום, בוקר טוב, היום זה היום האחרון ליום השנה האזרחית הלועזית. כן, אין מה לחגוג על זה, כי זה לא אצל יהודים, אבל כנראה זה סימן עדיף לי לעשות משהו על חנוכה אם אני עושה את זה בעברית, כי עברית היא שפה קדושה, ולא לדבר על החג מן הסתם לא יהודי, אבל מה לעשות, מה אני אגיד, עכשיו הוא רוצה ללכת, הוא הולך לעצמו, כן, אז בדרך כלל הוא רוצה שהוא עושה את השירותים ליד הבית שלנו, ליד הבריכה, אז כאילו מן הסתם אני חושב, המטרה שלי שמעדיף שהוא עושה תהליכה בבוקר בגלל שהוא יהיה בכלוב כל הלילה והוא צריך להתאמן, הוא צריך לזוז ולנוע קצת ולהריח את האדמה ולהריח כדי שהוא יכול ללכת לשירותים כמו שצריך. אני מאחל לכל האנשים שנה אזרחית שמח וגם חנוכה שמח. אגב, זה גם ראש קודש היום. לא זוכר איזה תמוז, איזה חודש, אבל זה גם היום זה יום ראש חודש, אז חודש טוב ומבורך. אני מאחל לכם שלום ולהתראות מדיטרויט, מווסטפורט, מישיגן. כל טוב.